בלדה על יואל. אנחנו מתחילים רגל ימין, לפנים, שלושה צעדים, שלוש, שיוף ואות, פתיחה, סיכול החוצה, פנייה למרכז, כתף ימין למרכז וצד ימני עם ציר. נעשה את זה ביחד איתכם, שלושה צעדים, ואחד, שתיים, שייף, שמאל, שתיים, שייף, פתיחה, סיכול, פנייה, תימני, ציר. נכנסים כתף ימין למרכז המעגל עם רגל שמאל. שלושה צעדים בסיכול, החוצה, הולכים לאחור שני צעדים, אחד ושתיים, פונים שמאלה לאחור בשלושה צעדים, ואנחנו מוכנים להתחלה, עושים את זה בפעם השנייה. ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל. פתיחה, סיכול, פנייה, תימני, שאייה. פנימה, שמאל, חוצה, רוורס, אחד, שתיים, פנייה, שתיים, שלוש. חלק שני של הריקוד, אנחנו הולכים ימינה. צדת צימות, לאחור, משקל, משקל. שיוף עם ימין לפנים, כמו מטוטלת של שעון, אורלוגין, סליחה, לא שעון. אותו דבר שמאלה. אחד, שתיים, שלוש. לאחור, משקל, משקל. שייף החוצה, לאחור, שתיים, שלוש. גמרנו את החלק השני. החלק השלישי, נכנסים פנימה. ימין, שמאל, ציר. לאחור למרכז, פתיחה, סיכול ופירואט על רגל ימין עם סגירה. פנים החוצה, יוצאים. ימין, שמאל, ימין, תימני לאחור עם שמאל, חצי ימינה, תימני לאחור עם שמאל, ומתחילים את כל הריקוד מההתחלה. אלה שלושת החלקים. בסוף, אנחנו, אחרי שאנחנו מסיימים את הריקוד בפעם האחרונה, נותנים מכה ועפים כמו ציפורים. בוקר לך, בשלטת לך, את קציר הענבים יצאו מיפו הסוסים. חמשת הרוכבים, שטמפר בא וגוטמן בא, וזרח ברנט, ויואל מוישה סלומון עם חרב באבנט. איתם רחב מזר הגיר, הדוקטור הקסור, לאורך הירקון הרוח שר בקנה הסור. ביד ומלבס הם חנו, בלב ביצור וסרח, ועל גבעה קטנה טיפסו לראות את הסביבה. אמר להם מזרקי, אחרי שעה קצרה איני שומע ציפורים, וזה סימן נורא. אם ציפורים אינם נראות, המוות פה מולר, כדאי לצאת מפה מהר, הנה אני עולה. קפץ הדוקטור על סוסו, כי חס על בריאותו, והרי אם שלושתם יצאו ושוב נעיר איתו. אמר אז יום סלומון ושתי עיניו הוזות, אני נשאר הלילה פה על הגבעה הזאת. והוא נשאר על הגבעה, ובין חצות לאור פתאום צמחו לסלומון כנפיים של ציפור. לאן הוא אף, לאן פרח, אין איש אשר ידע. אולי היה זה רק חלום, אולי רק אגדה. אך כשהבוקר שוב עלה מעבר להרים, העמק הארור נמלא ציוץ של ציפורים. ויש אומרים כי עד היום באורך הירקון הציפורים
שרון על יואל מוישה סלומון.